אני חושב שזה החג הכי יפה שיש לרמת יוחנן. חג העומר כבר מאחורינו. אבל לפני שהכל התחיל, הלכנו לפגוש את העושים במלאכה ולשמוע מהם על ההכנות ותחושותיהם לגבי החג. בנוסף לפריחה היפה שמסביב וניקיונות פסח, אנחנו התחלנו את חזרות העומר, את החזרות לעומר ואת ההתארגנות, וחג, חג בלב. מה כל כך מיוחד בחג הזה? ומה גורם לעמית, נומי, פז, אחיהם ועוד רבים אחרים להשקיע כל כך הרבה מרץ שנה אחרי שנה? והחג הזה הוא טבע נטו. אני חושב שעוד זה בארץ המסורות היחידות שנשארו, שהיא מסורת ייחודית מאוד לרמה התיכונה הספציפית. אז צריך לשמור על זה. זה כבר הרבה שנים שאני רתום לחג הזה. בזמנו, מספר שנים גם ארגנתי פיזית את המקום, את החג, ואני משתתף פעיל כל שנה, וזה נותן לי המון הרגשה של תרבות, של מסורת, של יחד. סמל ראשית קציר התבואה. זה חג שמחבר אותנו כקהילה לבית שלנו, לאדמה הזאת ולמדינה שלנו. מבחינה חברתית אני חושבת שיש פה אלמנט של גיבוש, של יחד, של גאוות יחידה, של מפגש של אנשים שלא נפגשים במשך השנה בדרך אחרת. דיברתי עם הילדים, אני מדברת איתם כל שנה, שלוליהם אין אביב בחג, כי הם אלה שמביאים את האביב, ויש להם תפקיד מכריע בחג. וככה הם מתייחסים לזה, שהם אלה שמביאים את האביב לחג. אחרי שנגמרו כל הריצות והסידורים לחג, איך זה מרגיש לעמוד על הבמה, לראות את הקהל הגדול ולמלא את חלקך במסורת הנפלאה הזו? הקציר הגיע. כשאני עומדת על המגדל ואני רואה את כל הקהל העצום ואני יודעת שיבוא לידי ביטוי כמה שהשקענו והמסורת של רמת יוחנן זה עושה חג בלב, זה התרגשות גדולה, זאת התרגשות גדולה באמת. כאשר אני מביר את החרמש בתנופה אחת והשיבולים נקצרים, אני חוזר אחורה לתקופה של עבודתי בשדה. זה הרקע שלנו, ואותו אני חי ואותו אני אוהב. כל שנה שאני עומד על הבמה בזמן הריקוד, על יד הריקוד, שאני יושב על יד המקהלה בצד, ומשתתפים בשירה, ואחרי זה הכתובת אש, והדגל, והסוסים, כל הסיפור הזה ביחד כמכלול, אותי מאוד מרגש כל שנה. אחד הדברים היפים, זה שכולם קוצרים באותה מכה, שנשמע טבחה אחת. והחג עצמו מאוד מאוד מרגש, בא קהל עצום, עצום. העומר הראשון נחגג ב-1945. מאז ועד היום הטקס כמעט ולא השתנה. רק המשתתפים התחלפו. דור מחליף דור והמסורת נמשכת. זה מרגש אותי שאני יודעת שההורים שלי רקדו, אני רוקדת, הילדים שלי רוקדים. שיש לזה המשכיות. ושוב, אני חושבת שזה משהו מאוד מאוד מיוחד. כשהנכד שלי יעלה על הבמה לרקוד, זאת כוחה של מסורת. וזאת השורשיות שיש לנו פה ברמת יוחנן עם חג העומר. ועובדה שכל בני רמת יוחנן באים בחגים האלה, חוזרים ונשאבים אליהם, ומביאים את הילדים ומביאים את הנכדים, ואין את זה בשום מקום אחר. אולי זה שייך דווקא למדור הפלילים, אבל ימים ספורים לפני החג התגלה כי שני המגדלים המיתולוגיים של העומר נעלמו. ואני אומר לך שזה ממש נושא למחקר. אני קיבלתי במוצאי שבת האחרון טלפון, ואומרים לי, המגדלים נעלמו. הלכנו, התחלנו להסתובב בכל הקיבוץ, אני ובו ואודי, וכל העולם חיפש את העמודים ואין עמודים. אמרנו, נעשה את העומר אולי בלי עמודים. אמרו, אין דבר כזה, אין עומר בלי עמודים. אמרתי, הקריינים ישבו משני צידי הבמה ונעשה עומר. לא בשום פנים ואופן, לא יכול להיות דבר כזה, אין חיה כזה. אנחנו עכשיו מייצרים ברמת יוחנן עמודים חדשים. דרך אגב, זו הייתה שאיפה שלנו המון שנים לעשות עמודים חדשים. נקווה שפועד יגמור עד יום שלישי, עד החג. אנחנו עומדים לו על הראש.
לאן נעלמו המגדלים? זו הכותרת. כנראה הלכו למחזור, לאיזה חוליות לטנקים או משהו כזה. הן ירונן ירונן ויאור, הן ירונן ירונן ו... אני כבר לא זוכר את המילים, תראה מה זה, נו. עמית אמנם לא זוכר את המילים, אבל אחד השיאים של העומר הוא ללא ספק הריקוד הן ירונן. הריקוד הן ירונן התווסף לחג, לחג העומר, לאחר קום המדינה, מרוב שמחה שהוקמה מדינת ישראל, וזה היה ריקוד של בנים, ומ-1948 הוא גם ברמת יוחנן. יש חמישייה אחת שצריכה לבוא מפה, ושתי חמישיות שצריכות לבוא מפה, ולאחת רואים את התחת. אז כל שנה מתחיל ויכוחים. יראו, לא יראו. כן יראו, לא יראו. רוקדים עם הגב שחמישייה אחת רוקדת לעולם, כל העומרים עם התחת אל הקהל. אבל בסוף זה ריקוד שכולם מוחאים כפיים וכולם מאושרים, כי זה ריקוד מאוד חזק, מאוד ייחודי, זה דפקה מאוד חזקה. אז בסוף, גם אם עושים כולם טעויות, גם אם זה... כולם מבסוטים. אז יש סיכוי לראות חמישיית גפן בהן ירונן? אם הבנים שלי ירצו שאני נרקוד חמישייה בהן ירונן, גם בעוד 10 שנים אני מתחייב ללמד אותם, ואין שום בעיה, אני אוביל אותם ושי יסגור אותם. כבר שנים רבות שעמית הוא אחד מהגלגלים העיקריים המניעים את העומר. פונה במות, רץ וחוזר, ואפילו עובד על הכוריאוגרפיה. עכשיו הוא מחפש למי להעביר את המושכות. אני כבר מנסה למסור את המושכות קצת לסלייפר, וקצת השנה בובו יעשה את זה. אני רק ככה עוזר, תומך, מייעץ. אבל אני מנסה למסור את זה לדור הבא. כשרוחות של שינוי באוויר, מה יהיה עם החגים, המסורת? יש חששות משינויים שיפגעו גם בנושא הזה של תרבות ושל מסורת, מכיוון שבתקופה של הפרטה טוטלית, מניסיון של הרבה קיבוצים, הדברים האלה נעלמים. אני לא יכולה לראות את רמת יוחנן בלי העומר. בשבילי העומר וחג המים הם חלק בלתי נפרד מרמת יוחנן. ועל זה מושתתת התרבות שלנו. דברים שנכתבו פה, שרו פה, ועל זה גדלנו, וזה לפי דעתי יותר חשוב מכל דבר אחר. רמת יוחנן בלי העומר זה רמת יוחנן בלי חגים. למרות שהספקנים חוששים לגורלם של העומר וחג המים, כנראה שגם הדורות הבאים יזכו ליהנות מהחוויה הזו. בכל העולם, רק לנו יש עומר.